כאשר נכנסתי לבית ספר התיכון, לא ידעתי כל כך הרבה עברית, שיש לי חברים בכיתה שגם כן לא ידעו כל כך הרבה עברית, וזה בעיתון בשבוע הראשונה למדנו, וראיתי שיש מילים שלמד, שידעתי אבל לא כל כך ידעתי, ולמדתי, ואם עכשיו מישהו ישאל לי מה זה מקלט, אני יכולה להגיד שלטר, אני מלמדת, it's easier to learn Hebrew going from the eighth grade to the ninth grade where the Hebrew level changes and you're reading harder levels of Hebrew. So, Ms. Braga told us, oh, there's a contest, who can write? היה תחרות שמי יכול לכתוב עיתון. אז אני והחבר שלי, אנחנו אמרנו, oh, בוא נעשה משהו מצחיק, ובסוף זה... אם את מתרגשת, את יכולה גם לדבר קצת באנגלית. בסדר, מר, אל תכעס. In the end, it ended up winning, ואנחנו עשינו על ג'רמילין, ומה שטוב בעיתון זה שזה לוקח דברים מודרניים ודברים שאנחנו שומעים כל יום, גם באנגלית וגם בעברית, ולומדים מזה בחדשות, ולא רק דברים שאנחנו, לא רק לומדים מילים שעל זה, לומדים מילים שיכולים להשתמש בהם כל יום, וכמו עשינו על ג'רמילין, ו... we did it as just something fun, כי כולם היו מדברים על ג'רמילין, ג'רמילין זה, והאח שלי, drove me crazy. אז עשינו על זה וזה ניצח, וכולם, וזה היה על הוובסייט של עיתון, והתפרסם באותו שבוע, ואנחנו הקלטנו את זה, לקחנו את הידיעה שהם יצרו, כמעט שלא שכתבנו את זה, כמעט שלא שינינו. שלא נגעו. והקלטנו, וזה הפך להיות ידיעה. בעיתון, אני חושבת שהתחושה הייתה טובה. כן, מיד אחרי זה קיבלנו המון ידיעות. הכיתות ישר התחילו לכתוב בכמויות. כן, התחרות המשיכה. זאת אומרת, יש יצירתיות שצריכה לבוא לידי ביטוי אצל הילדים האלה. עיתון רק עוזר to minimize. עיתון מלמד, יש מילים שילדים כבר יודעים בעיתון, ואחר כך יש מילים שלומדים. They put easy words and hard words, so to not make anyone feel stupid. נכון. כתבתי, אז בכל עיתון יש 10 מילים, the voice of the girl is a lot nicer than the one of the guy that's הם מתים על הקול של הבת. לא, הבת בחופשה, ופשוט... הם מתים על זה. הם חושבים שזאת אחותי הקטנה, אז לא משנה. אז כתבנו 10 מילים, ואחר כך כתבנו, משפטים על החדשות, אז כמו פה כתבנו a joke, insanity, כי זה לא מילה שבאמת בעברית או באנגלית, אבל כולם היו אומרים את זה, ועכשיו זה על החדשות שלנו next week. נראה, נכון, זה לפיינל. כן. כן. וזה היה מדהים שאפילו שהיא תלמידה שלי, רוחי לימדה את זה בכל הכיתות שלה, אפילו לפני שאני, כן, אפילו שאני, ואני מלמדת דברים שהיא מכינה, וזה, אפילו היא לימדה את זה לפני כל הכיתות שלי, שזה מתגלגל. והיא הקדמת ואמרת שזה משהו שנוצר בבית הספר. כן, כל אחד. כאילו התפרסם בערוץ 2 החדשות. כן. אז אפילו... אז באמת עיתון עוזר בשביל ללמוד עברית היום. היום ילדים לא רוצים ללמוד עברית מהספר. עכשיו אני יודעת מעצמי שאני
זה יותר קל לי אם אני לומדת מהמחשב, וככה לומדים. והם גם, הם גם משתמשים במילים, הם גם משתמשים במילים, המדהים הוא שהם משתמשים במילים שהם למדו מידיעה קודמת, פתאום באוצר מילים הם אמרו למשל לרוחי בכיתה, המורה אני לא יכול להתמודד עם זה יותר, אחרי שהם למדו על המשהו עם הפייסבוק, או שלי הם אמרו דברים גם שלמדנו, אני כבר לא זוכרת, היה איזה טקסט על המשקפיים של גוגל, אז הם לקחו את כל המילים והם כתבו, אין ספק שההמצאה החדשה של גברת ברגת, הם הלכו ושינו את זה, והשתמשו בזה, והיה ממש מדליק. וזה לא רק לנו, אני יודעת שהאח שלי הוא קטן יותר, אבל גם האימא שלו היא וגם החברים אמרו לי שהם הראו שעוד ההורים שלהם, להורים שלהם את העיתון, כי זה כמו המשקפיים של גוגל. זה מאוד קול, you show your parents, it's awesome. תדימי לנו איך העיתון עובד, מה קורה בדרך כלל? עשיתי את זה לא בפרוגרם של עיתון, אבל סימילר. עשיתי טבלה עם 10 מילים, פה בעברית ופה באנגלית. ואחר כך כתבתי משפטים בעברית, ובדרך כלל על עיתון גם יש את זה באנגלית, translated. You want to read that? תקראי לנו את זה. אוקיי. No, I don't have the voice. אוצר מילים. גם לקרוא את המילים? כן. קצת, קצת. כדורסל, בסקטבול, גיבור, הירו. מחשבה כפייתית. אובססיון. לכדרר, דריבל. לזכות בנקודות, סקור פוינטס. צוות, ספורט טים. טירון, רוקי. חישוק, הופ. מוסמך, גרדואט. לינסניטי, כשמשתגעים על ג'רמילים. על ג'רמילים. אז בעצם בעיתון רגיל אתם basketball because we're meeting at live rate tamid shomim ba my favorite the har kah karugam has support it's tamid it's the call hundreds of crop afarishim shomim it's a har kah ani noted the mission crop ki anya shehim ba tsam yom ruban ani the har kah tamim ani noted the line with our game ki ma'anyein shomim ve shomim about the next is it's ma kah ani noted ani lo mara ala ani ketza אני רק מראה להם, יש להם כבר לאוצר. נכון, הראיתי להם פה. כשהם צריכים לתרגם, אז באמת אפשר לראות אם הם למדו. הם אוהבים לתרגם. אבל לפעמים אני בבית כותבת סיפור עם המילים, לא בדיוק אותו הסיפור, אני כותבת סיפור, ואני נותנת להם לתרגם. גם בבחינה זה מה שעשינו, נכון. וזה גם נחמד בשבילה, אבל מאוד מאוד אוהבים את כל העניין הזה, כי זה באמת הכתבות והדברים שהם שומעים, באמת בחיי יום-יום שלהם. והם מחכים כל שבוע לראות אם זה בכלל יעניין אותם. לפעמים, you know, הם אומרים לנו, אל תבחורי בזה, תבטל. כן. זה דילמטה, זה דילמטה יותר. יש ארבע. דיברנו על כך שהילדים מכתיבים את התוכן? נכון. אני חושבת שזה ההבדל בין לפתוח מילון וללמוד מילים בדבר. אני יודעת ב-any one of my subjects, אם אני... זה משהו שאני יכולה relate to it, then זה יותר קל ללמוד את זה, מי שהיה טוב.
נכון. תודה רבה, רחל.